שלום לכל גולשי יובה טיימס וברוכים הבאים למהדורת החדשות שמסכמת לכם את השבוע. ואכן, היה זה שבוע גדוש באירועים. איתכם תמיר שמיר, בואו נתחיל. השבוע נפרדנו מאחד השחקנים שעוררו את הדמיון שלנו בקיץ הקודם, אך יחזבו בגדול. אילו היה אפשר לטייל אחורה בזמן, אליירו אליה לבטח היה חוזר לרגע בו התקבלה החלטה לחתום ביובנטוס ועושה הכל כדי שזה לא יקרה. אליירו השלים 110 דקות בלבד בארבעת המשחקים בהם שותף, וזה פחות אפילו מפאביו גרוסו. בדיעבד, להביא את אליה ליובנטוס היה הגיוני. קונטה חיפש התקפה, ואליה הסתדר לו בול על עמדת הקיצוני הימני. אבל מדי שבוע נשמע שוב המשפט, אליה לומד את הליגה האיטלקית ומתקדם ויהיה קשיר בקרוב. באיזשהו מקום כבר הפסקנו להאמין. משהו לא עבד בין קונטה להולנדי המוכשר. אולי בוורדר ברמן יתמזל מזלו יותר. אנחנו מאחלים בהצלחה. באמצע השבוע הוצגה באופן רשמי תלבושת הבית של יובנטוס לעונה הקרובה. החולצה נטולת הכוכבים מגיעה עם הכיתוב 30 על המגרש, מתחת לסמל ומזכירה את חולצת שני הפסים הקלאסית מונה 97-98. אז קאפה הייתה המלבישה וסוני הספונסרית, בהחלט זיכרונות נעימים. בנוסף, זכינו לראות כמה שחקני הקבוצה תחנו בחופשה. בעוד שבוצ'ה הציג גזרה חטובה ומוכן לגיהנום תחילת העונה של קונטה, וידל הגיע אחרי יותר מדי אמפנדס, וגם רכש החדש, הסמוע, נראה כמי שדחף סופגניה אחת יותר מדי. לסיכום, ניתן לומר כי אופיה של החולצה מושפע באופן ישיר מההישגים על המגרש. אם התלבושת החדשה החזירה אתכם לניינטיז, מה תגידו על הנושא הבא? היריבות בין יובנטוס ולוציאנו מוג'י, הג'נרל מנג'ר לשעבר, לבין מאמן רומא החדש זדאן אקזמן, משתרעת על פני שנים. למאמן הצ'כי בין ה-65, היסטוריה רבת שנים של הכפשת יובה ומוג'י במהלך שנות ה-90. אניאלי וההתאחדות מתווכחים האם ליובנטוס יש 28 או 30 תארי סקודטו. לדעתו של זמן, ושסיפר לא אחת לכל מי שרק ביקש לשמוע, יש 12 או 13 תארי אליפות. מקסימום. כעת, שמונה למאמן רומא, הוא חידש את ההשתלחות חסרת המעצורים שלו בכל מה שקשור ליובנטוס. במחנה האימון של רומא השבוע, פלט זמן, על פי מה שפורסם, גם המספר 28 הוא מוגזם. ומצד התגובות החל. מוג'י ישיב לצ'כי הסנו כך, זמן מדבר על מספרים? הרי מספר פיתוריו מהקבוצות שאימן עולה בוודאות על מספר תארי הסקודטו של יובה. מה זמן השיג בקריירה שהוא מדבר על יובה? גם בסוף השבוע המשיך זמן לדבר בגנות יובנטוס ומוג'י, וככל הנראה זה לא הולך להיפסק. אין ספק שחזרת זמן לסריה A ועוד כמאמן רומא תחמם את האווירה לקראת המשחקים מול יובה בצורה שלא נראתה שנים. קונטה והשחקנים כבר ידברו על המגרש. הצגת התלבושת החדשה פותחת כל שנה רשמית את אימוני ההכנה לעונה. 28 שחקנים זימן קונטה לסגל שנסע איתו לוואלה דה אוסטה, מחוז בצפון איטליה שיארח השנה את מחנה האימונים של האלופה האיטלקית. הרבה פנים חדשות, וודאו הסמואה, מאוריסיו איסלה, לוסיו וליאלי שהגיעו בקיץ, אליהם הצטרף גם ציגלר שחזר מפנרבחצ'ה. לצוות המקצועי צורף מאמן הכושר קונסטנטיניו קוראטי, שעבד יחד עם קונטה בארצו. כל אלה יחברו לסטוררי, קאסרס, ליצ'י, פפה, וידל, ווצ'ה, מטרי ואחרים. סבסטיאן ג'ובינקו, ביחד עם שבעת חבריו לנבחרת, קיבלו אקסטרה זמן מנוחה על מנת שיוכלו לנוח פיזית ומנטלית לקראת חתיכת עונה שמצפה לנו. זהו, אנחנו סיימנו. אתם מוזמנים להמשיך ולעקוב אחרי עדכונים נוספים באתר שלנו yuvetimes.co.il ובעמוד הפייסבוק facebook.com/yuvetimes, שם תמצאו בין היתר את כתבתו של עידן על חוק הפיירפליי, הסברו של סגי על הסכמי הבעלות המשותפת על שחקנים. תוכלו להגיב על מהדורה זו ולדבר על כל נושא יובנטיני שתרצו. אנחנו נפגש שוב במהדורה הקרובה. עד אז, שבוע טוב ממני ומכל צוות יובטיימס, ופורצה יובה.